ברוכים הבאים לסקירה שלנו. היום אנחנו יוצאים למפות טריטוריה מרתקת ומורכבת במיוחד, הקול הנשי בספרות. במשך מאות שנים, ההיסטוריה של הכתיבה, של השפה ואפילו של ההיגיון עצמו, נשלטה על ידי מסורת פלוצנטרית. זוהי מסורת גברית ביסודה שבה נשים פשוט מצאו את עצמן מודרת ומושתקות. אז אם אי פעם הייתה תחושה שספרות מדברת בקול אחד בלבד, הניתוח הזה הולך לשנות לחלוטין את האופן שבו טקסטים נחווים ונקראים. אוקיי, בואו נצלול ישר פנימה. התיאורטיקנית אלן סיסו מציבה כאן דרישה רדיקלית וממש פיזית. אישה חייבת לכתוב את עצמה. לא מדובר פה באיזושהי פעולה אינטלקטואלית שקטה, ממש לא. מדובר בעבודה פיזית של ממש, כתיבה בדם ובזיעה. עבור סיסו זהו צורך קיומי להביא את הנשים חזרה אל הכתיבה, שממנה הן הורחקו באלימות, בדיוק באותו אופן שבו הן הורחקו מהגופים שלהן. אז כדי להבין איך ההתפרצות הזו בעצם קורית, אנחנו צריכים להגדיר את המושג המרכזי כאן, כתיבה נשית, או בצרפתית, écriture féminine. הרעיון הוא הטבעה של הגוף הנשי ושל השונות הנשית בתוך השפה והטקסט. המטרה של התפיסה הזו היא לא פחות מאשר לפרק לחלוטין את ההיגיון הדומיננטי ולתת לגוף שהושתק לאורך כל ההיסטוריה למצוא סוף סוף את הקול שלו מחדש. הנה מפת הדרכים שלנו לסקירה הזו. נתחיל עם ההתפרצות הפיזית והגופנית, משם נמשיך אל הריבוי הפסיכואנליטי והנפשי, נתרחב החוצה על המפה הספרותית והתרבותית, ולבסוף ניכנס יחד אל תוך האזור הפרה. חלק ראשון, ההתפרצות הפיזית דרך העיניים של הלן סיקס. אם נסתכל על המסורת הפלוצנטרית הישנה, נראה שהיא מאופיינת כמשהו יחידני, ליניארי, סדור, כזה שנועד לבסט את המערכת מתוך חיסכון אינטלקטואלי מאוד זהיר. אבל לעומת זאת, הטקסט הנשי הוא אנרגיה אדירה, הוא וולקני, קוסמי, הוא נכתב במה שסיקס הוא מכנה דיו לבנה כדימוי לחלב אם. הוא פשוט נסחף על ידי נשימה פיזית סוערת. מדובר בחומריות חיה שפשוט אי אפשר לכלוא בתוך מבנים נוקשים. וזה ממחיש בצורה פשוט מבריקה את המטאפורות המרחביות והפואטיות שסיקסו משתמשת בהן. טקסט נשי הוא לא סתם חתרני בקטע הדין, הוא הר גש של ממש. עצם הכתיבה שלו יוצרת זעזוע שמוטט באלימות את קרום הרכושנות הישן, זה שהחזיק את כל ההשקעות המבניות. זו אנרגיה שפורצת מלמטה ומשנה את פני השטח לחלוטין. ההיגיון כאן הוא סופר רדיקלי, יותר גוף, משמע יותר כתיבה. ולמה זה כל כך חשוב לנו? כי זה לא סתם תיאוריה מופשטת, זו ממש קריאה לפעולה. קריאה לכותבות לשפוך את החוויות הגופניות, הממשיות והחיות שלהן ישירות אל הדף, ולשחרר את הלא מודע. נשים חוו את העולם דרך הגוף שלהן לעתים קרובות תחת צנזורה והשתקה כבדה. ההתפרצות הפיזית הזו היא בעצם כלי נשק שנועד לפרק את מערכות הדיכוי. חלק שני, הריבוי הפסיכואנליטי, הפעם עם לוס איריגרי. לוסי איריגרי פותחת בשאלה ישירה ודי פרובוקטיבית. אז לאישה אין איבר מין? כאן אנחנו בעצם עוברים מאותה אנרגיה פיזית של סקסואה עמוק אל תוך מיפוי הנפש. השאלה הזו נועדה להתעמת חזיתית עם האופן שבו הפסיכואנליזה הקלאסית של פרויד הגדירה ובעצם די ביטלה את המיניות הנשית. כדי להבין את המהפך המדהים הזה במיפוי הנפש, צריך פשוט להשוות את הפרמטרים. המודל הפרוידיאני הוא יחידני, הוא מבוסס על ראייה חדה, הוא רואה את הנשיות דרך פריזמה של חוסר וליניאריות ברורה. אבל לעומתו המודל של איריגרי הוא מציג כלכלה פסיכואנליטית לגמרי פלורליסטית, רב-גונית. היא מבוססת על מגע רציף, כמו שפתיים שנוגעות זו בזו. היא לא מתמקדת בנקודה אחת, אלא מתפשטת כיקום מתרחב שממסס כל כותביות אפשרית. אז התשובה שלה היא שברור שיש לה איבר. למעשה יש לה לפחות שניים. פשוט אי אפשר לזהות אותם כאחד נפרד. וזה אולי נשמע קצת מפתיע בהתחלה, אבל איריגרי מסבירה שהשפה של נשים פשוט נוגעת בעצמה. היא מתחמקת מהגדרות יחידניות וחותכות. לעולם, אבל לעולם, היא לא מתיישרת לפי המבט הגברי המחפש משמעות אחת ברורה ומוחלטת. הכל פלורלי, הכל ברבים. חלק שלישי, המפה הספרותית. איליין שוולטר. פה הזווית האנליטית שלנו מתחדדת קצת, שוולטר מציגה לנו גישה מרתקת שנקראת גינוקריטיקה. עכשיו, בניגוד לגישות קודמות שרק ביקרו את איך גברים ייצגו נשים בטקסטים שלהם, הגינוקריטיקה עושה משהו אחר. היא בוחנת את ההיסטוריה, הסגנונות, המבנים והז'אנרים של כתיבת נשים עצמן. המסגרת הזו פשוט מאפשרת לנו לחקור היסטורית ומדעית את החתימה הייחודית של סופרות.
בואו נראה איך זה נבנה שלב אחרי שלב, שוולטר מזהה 4 מודלים מרכזיים שדרכם מנסים להסביר את ההבדל בכתיבת נשים. הראשון הוא המודל הביולוגי שמתמקד בגוף, אחריו המודל הבלשני שמתמקד בשפה, ואז הפסיכואנליטי שחוקר את הלמודה, ולבסוף המודל התרבותי. המודלים האלו בעצם נבנים אחד על השני, כשהמודל התרבותי מכיל ומעשיר את כולם בתוך ההקשר החברתי וההיסטוריה הרחב. חלק רביעי ואחרון, כניסה לאזור הפראי. ממשיכים עם אליין שוולטר. הרעיון של קבוצה מושתקת הוא פשוט קריטי כדי להבין את הדינמיקה החברתית והספרותית הזו. תראו, זה לא אומר שנשים לא מדברות. זה אומר שהגבולות של התרבות והמציאות שלהן אומנם חופפים לתרבות הדומיננטית, אבל הם אף פעם לא מוכלים בה במלואם. המשמעות היא שהקבוצה הזו חייבת לתווך את האמונות והחוויות שלה דרך המבנים המאושרים על ידי הרוב השליט. עכשיו, מה שבאמת מעניין כשחושבים על המפגש בין קבוצה דומיננטית לקבוצה מושתקת, זה אותו שר קטן שנותר בחוץ. אם נדמיין שני מעגלים שמצטלבים, אפשר להבחין שיש אזור שלם במעגל הנשי שנמצא לחלוטין 100% מחוץ לגבולות הדומיננטיים. זהו המרחב שלעולם לא מקבל ייצוג במבנה הרשמי. הסהר הזה, האזור שמחוץ לתחום, הוא מה שנקרא האזור הפראי. זהו מרחב שמבחינה חווייתית, מרחבית או מטאפיזית הוא פשוט סגור בפני מי שלא חלק ממנו. אפשר לחשוב על זה כעל מעין בדיחה פנימית היסטורית או שפת סתרים תרבותית משותפת, שהתרבות השלטת פשוט מפספסת לחלוטין. זה בדיוק המקום שבו תודעה וסגנון חיים מתקיימים בצורה אותנטית לגמרי, הרחק מהישגי ידו של המבנה הפטריארכלי. ולסיום, כל זה מביא אותנו למחשבה די פרובוקטיבית. סופרות לאנשים כותבות יוצרות למעשה שיח דו-קולי. זהו שיח שמגלם בתוכו במקביל גם את המורשת של התרבות הדומיננטית וגם את הקולות מהאזור הפראי. ראינו את זה מהמילים הכתובות בדם ובזע אצל סיקסו, דרך מיפוי הנפש הרב-גווני והמפוצל של איריגרי, ועד לשפת הסתרים התרבותית של שוולטר. אז נשאלת השאלה, כיצד הקול הכפול הזה ממשיך לעצב את הספרות שאנחנו קוראים היום? זו מחשבה שפותחת עולם שלם, ומעוררת רצון אז להמשיך ולחקור את הטקסטים המרתקים האלו קצת יותר לעומק. תודה רבה על ההאזנה לסקירה שלנו.